שלום לכם וברוכים הבאים לפרק 190 של שומר סף. לפני שאנחנו מתחילים אני מזכיר לכם שאם תיתנו לנו שקל תקבלו בתמורה כלי תקשורת עצמאי, שקל ליום בתוכנית המנויים שלנו, לינק מתחת לפודקאסט הזה, ואנחנו לא נהיה תלויים באופרה שטראוס, ברגולטור או באף אחד אחר. אנחנו, כשאני אומר אנחנו אני מתכוון שומר סף, הפודקאסט, כל הפעילות ברשת, יחד עם אתר מידה. שילבנו ידיים כדי שבסוף יהיה לנו מין communications hub, תחליף לכלי התקשורת המיושנים. ובפרק הזה אני גאה ושמח לארח את שותפי לשעבר, לכתיבתי לשעבר, בעיתון הארץ, שהוא העיתון לשעבר, ועכשיו הוא פמפלט תעמולה עלוב, והאיש והאגדה, ניסים סופר. ניסים, שלוש שנים יש לי פודקאסט, ושלוש שנים אני אומר לך, אתה אומר, כן, וזה אנחנו צריכים, אבל אני צריך להתכונן, וזה שלוש שנים אתה מתכונן, כי ניסים הוא מאוד פדנט. אז אני אסביר מה קרה, אני וניסים היינו כותבים יחד, על כל מיני עניינים, שבחוגים פרוגרסיביים לא אוהבים לדון בהם בכנות, כגון המסתננים, אבל בעיקר התמקדנו בסוף בעניינים משפטיים, כששנינו לא משפטנים במקור, אבל כשהבנו שעובדים עלינו, כשהבנו שמה שהם מדברים עליו בתור משפט חוקתי, זה בעצם פלשו למדעי המדינה, פלשו למחשבה פוליטית ולפילוסופיה פוליטית, והשתלטו עליהם במונחים משפטיים שמטשטשים יותר משהם מבהירים. אז כל אחד מאיתנו למד את הנושא בדרכו מהזווית שלו, התחלנו לכתוב על זה, ואני חושב ניסים שהמאמר החשוב שלנו היה המהפכה החוקתית 2.0, נכון? אתה יודע, זה היה ממש שגרר תגובה של אוריאלין, גם של אבו צ'וקן, כן, זה כשעוד הוא הרשה לנו לכתוב שם. ואחר כך עשינו לאוריאלין איפון, במאמרנו השני המפורסם, שנשען בעיקר על הארכיונאות הפדנטית שלך, ונקרא ידברו הפרוטוקולים. ואני... זה נשען על אוריאלין, זה לא נשען עלינו, אנחנו רק ציטטנו. כן, אני זוכר את פסקת הסיום שאמרה, זה לא שאוריאל לין משקר לקורא, הוא פשוט שכח שהוא שיקר לכנסת. משהו כזה, נכון? אני חושב שהיינו יותר מנומס. אתה היית יותר מנומס, אבל הטיוטה האחרונה הייתה אצלי. חפש, ידברו ארכיונים ניסים, חפש. אני צריך להסתכל על זה, באמת לא... כן, בכתיבה המשותפת שלנו, אחד מאיתנו נוטה לי יותר תוקפנות, אני לא זוכר עכשיו מי, אבל יש לי איזה שקנות. אז ניסים... דבר ראשון, רגע, לפני זה אני אקדים, אתה מבחינתי חדש פה בתחום, אני מתעסק בזה, לא כמוך שכתב בזה, גם אתה נתת לי בסך הכל את הפריצה לכתוב בארץ, הם לא נותנים לי לפרסם מעצמי, אבל אני מתעסק בזה כבר קרוב ל-20 שנה. אתה צוחק עליי, אתה יודע מתי אני כתבתי על אקטיביזם שיפוטי? אני התחלתי לכתוב על זה בתקופה שזה היה הכי קשה, זה היה בתקופת אולמרט. לפני, נדמה לי המאמר הראשון היה לפני 17 שנה, קדם לו איזה משהו שבו, ההברקה שלי הייתה שזאת הייתי מאוד טירון, אבל הבנתי מי נגד מי, כי זה מהבית, אבא שלי אמר בשנות ה-70, כשהייתי ילד, הוא עוד אמר לי, תסתכל על ברק, זה הבן אדם המסוכן ביותר. באמת? כן, וואו. כן, אבא שלי, אחרי שהוא התעקש להעיף את רבין, אבא שלי אמר, זה צמאון כוח ותו לא. אז כתבתי על זה, זה היה מאוד מאוד קשה, כי הייתי בטוח שרודפים את אולמרט. וזה היה נכון לדעתי. אני, האנליזה שלי הייתה שהם מנסים לתפוס את פרידמן ולא יכולים, אז הם הלכו על אולמרט, ואני יודע שהיה שם מסע דייג, בין השאר שוב אבא שלי, כי הם הגיעו למוסד ביאליק, שאבא שלי ניהל אותו אז, וחיפשו תרומה שאהוד אולמרט סידר למוסד ביאליק כדי להוציא את כל כתבי אורי צבי גרינברג, וניסו לחפש שם משהו עליו, אז כאילו היה מסע דייג בכל השטח, למה זה הבא היה לטעון את זה? כי בסוף התברר שאולמרט מושחת, נכון, כאילו, אז עכשיו מאוד קשה לעשות את הטיעון, שכן, הוא מושחת ותפסו אותו, אבל התחילו לרדוף אותו מסיבה אחרת. אתה יודע, יש עוד מושחתים בפוליטיקה שאותם משום מה... אבל אני לא יודע, אבל לדרך כלל אני, עוד תקופה לפני זה, אני הייתי בסך הכל, שנינו, הרי שנינו בעצם מהשמאל, אני הדעות שגם, אני חושב שבכל קטגוריה שהיא, חוץ מהשעבוד ל...
לעריצות האירוסטוקרטית, אני שמאל, כאילו, הדעות שלי לא השתנו, הצבעתי ליכוד בבחירות האחרונות, בבחירות שלפני זה, אבל הדעות שלי עדיין נותן... אבל הצבעת ליכוד בגלל? הרפורמה, האמונה שאולי בתקווה תהיה רפורמה דמוקרטית, כאילו, בתקווה, קיוויתי שיהיה את הרפורמה דמוקרטית, כי אמרתי, אם זה יהיה, זה יהיה מהליכוד. אבל... אני זוכר, אני הייתי ב-99-98, שהיה את הפגנה גדולה נגד בית המשפט העליון, אני אז הפגנתי מהצד של בית המשפט העליון, כמובן. תזכיר לנו מה הייתה ההפגנה הזאת. זה של חרדים, זה היה הפגנה גדולה, מאות אלפים של חרדים וזה, והיה הפגנה נגדית יותר קטנה, וזה, הלכתי להפגין, אני סך הכל, בית המשפט העליון הוא מוסד, חשוב בעיניי ובעל זכויות, גם היום, לא, אפילו כל הדגעת, עדיין יש לו דברים שהם חשובים, חשוב מאוד שעושה, יש לו חשיבות משטרית עצומה. אבל אז התחילה, בהתחלה זה התחיל בהרגשה לא נעימה, כאילו שאני קורא דברים, אז עוד לא הייתי קורא פסקי דין, עוד לא התחילה אובססיה לבית המשפט, אבל אני זוכר להתחיל, והייתי קורא דברים, פרופסור גביזון, כמובן, הרי אז רוב הביקורת הייתה בעצם ביקורת פנימית. זאת אומרת, לא היה לנו לציבור גישה לביקורת על אהרון ברק בדרך כלל, אלא זה היה פנימי בקרב משפטנים, ומעט יצא מזה עם, בהתחלה עם גביזון, ואחרי זה עם ספיר ומייזלר ופרידמן ומאונטנר, פרופסורים, כולם, חוץ מדוקטור מזר, כולם פרופסורים, והתחלתי לקרוא את זה וזה, ואני זוכר, אני חושב שנקודת השבר הייתה באמת במינוי של גביזון, שהבנתי שכאילו, שממש התחבר לי שעובדים עליי, כאילו, מה זה יש לאג'נדה? אתה אבא ואמא, אפילו אם אני תומך בך, זה אתה אבא ואמא של האג'נדות, אתה מביא, אז איך אתה אומר שיש לאג'נדה? אתה פשוט רוצה להשליט את השלטון שלך, ולמנוע כל את אתגור לשלטון שלך, ואז התחלתי לקרוא יותר לעומק, התחלתי לקרוא פסקי דין ו... וכיוצא באלה, וזה הפך באמת לאובססיה, ואז התחלנו לכתוב על זה גם ביחד. ואני עדיין ממשיך לכתוב על זה, ולערוך, גם ערכתי הרבה מאמרים על זה. זהו, ויש לזה, בעיניי יש לזה חשיבות עצומה, כי אנחנו חלוקים אולי בשאלה מי, אבל יש שכבה שלמה של פרופסורים, בין במזיד ובין, נגיד, אני אקבל את הגרסה הכי נדיבה בטעות, שממש מוליכים שולל את הציבור, בזה שעוטפים את ה... פוטש כנגד הדמוקרטיה באיזה דברת על דמוקרטיה מהותית, מושג חביב עליך, אני רואה כמה דחקות אתה עושה על המונח כן. מהותי, ודמוקרטיה מהותית, ונבצרות אמיתית, וטיעון מהותי, וכל מיני דברים אחרים, ואני חושב שהגיע הזמן שנכפור במונופול המשפטני על השיח החוקתי, כיוון שחוקות הם יצירים פוליטיים, ולא יצירים משפטיים בלבד. אבל בוא נתחיל לדבר על העניין שלפנינו. רגע, אנחנו לא נגיע בסוף לדיון ככה עם כל ההקדמות, אבל אתה ציינת דווקא דוגמה מצוינת. דמוקרטיה מהותית. דמוקרטיה מהותית, א', יש מושג כזה. יש מושג כזה, כאילו מושג כזה במחקר של מדעי המדינה, נאמר. סבסטנטיב דמוקרסי, מושג, יש עליו הרבה מאוד מאמרים בזה, אבל הדמוקרטיה המהותית, שאנחנו משתמשים במושג הזה, אנחנו מדברים דמוקרטיה מהותית בפירוש שהתקבל בישראל, והוא בעיקר מושפע מאוד ממה שכתב פרופסור ברק. זה כתוב במספר פסקי דין ובמספר מאמרים ובשיח גם מעבר זה. המאמר החשוב שאני... ובספרו ממש... השופט וחברה דמוקרטית. ואולי החשוב ביותר לקרוא זה על תפקידי כשופט, המאמר שלו על תפקידי כשופט, כי זה מאמר שמזקק את תפיסת הדמוקרטיה המהותית. עכשיו אני הלכתי, מי שרוצה להבין, באמת צריך לקרוא את המאמר הזה, להבין, לקרוא את כל המאמר, הלכתי ואמרתי, טוב, אתה יודע, אולי, מאיפה אני יודע, לא, אולי הוא צודק, נלך לחפש את המושג דמוקרטיה מהותית בכתיבה מחוץ לישראל. ואני לא יודע, כבר 5-6 שנים אני קורא מאמרים של מזכירים, אני מחפש את המושג הזה במאגרי מידע אקדמיים, וכל פעם מוצא את המאמר וקורא על זה.
ויש יותר ממשמעות אחת מקובלת למונח הזה, למושג הזה. יש בוא נגיד ארבע, נקרא לזה ארבע פירושים נפוצים למושג הזה, ואף לא אחד מהם אפילו לא דומה, אפילו לא דומה לטיעון של אהרן ברק. כי הטיעון, יש לזה סיבה, כי הטיעון של אהרן ברק הוא טיעון שלוקח את המילה דמוקרטיה ומרוקן אותה ממשמעותה. בעצם אצלו דמוקרטיה מהותית זה שלטון השופטים. זה מה שזה. זה בדיוק, זהו. הרי צריך לשאול, למה הוא אמר דמוקרטיה מהותית? למה לא להגיד את המושג ההגיוני יותר? אני בא ממקום, אתה יודע, אני בא ממקום של שיח, ואני יכול להגיד לך לוגית מה הטקטיקה של ברק, עזוב, אתה רודף אחרי הטיעון, וזה מאוד מאוד חשוב מה שאתה עושה. אני אגיד לך רטורית מה קורה בזה. כשברק שונא משהו, הוא קורא להיפוכו מהותו, ואז הוא מקדם את היפוכו כמהותו, הוא עושה אותו דבר עם תכליתו. על זה אנחנו מסכים, לחלוטין אני מסכים. אז ככה, נסביר רגע, כי מכיוון שלא כולם איתנו, אני אסביר בצורה הכי פשוטה שאני יודע, הדמוקרטיה מהותית, אתה תוסיף ותתקן אותי אם אתה חולק עליי בתיאור ברק. מה שהתרגיל שברק עושה, זה אומר, דמוקרטיה יש לה שני עדנים. עדן אחד זה הפרוצדורה, שזה הבחירות, ועדן אחד זה המהות, שזה זכויות האדם. מיד כשאתה מנסח את זה כך, אתה אומר, איך נגן על המהות מפני הפרוצדורה, נכון? הפרוצדורה מאיימת על המהות. במילים אחרות, איך נגן על זכויות האדם מפני הבוחרים, זה מה שהוא מצליח, ולכן בכל התיאוריה שלו, כל התנופה שלה, זה בעצם איך למנוע את האיום על המהות מצד הפרוצדורה, והמסקנה שהוא מגיע לה זה שמי שמגן על המהות זה בית המשפט, ומי שמסכן את המהות זה כל האזרחים האלה, ובעצם ברור שיש דבר אחד שברק סולד ממנו סלידה עמוקה, זה באופן כללי להתחלק בכוח שלו, אבל הכי גרוע שהשופטים יתחלקו איתו באזרחים, זה בלתי נסבל, כי האזרחים כידוע לא נאורים המה. זהו, שאפילו, אני אפילו במקרה הזה, יוצא דופן, אני אפילו יותר קיצוני ממך בפרשנות של מה שאני אומר שזה, כי זה לא, אתה עושה, אומר, העסק הוא ככה, זאת אומרת, יש דמוקרטיה פורמלית, ויש את הזכויות אדם, ואז ברק אומר שכדי להגן על זכויות האדם, אוקיי, אז צריך את השופטים, שהם ינטרלו את העם מהשלטון. אז פעם חשבתי ככה, אבל זה לא נכון, כי כשאתה מתעמק בקריאה שלה, אתה מגלה משהו אחר, דרך אגב, המאמר הזה שוב, תקרא אותו שוב, כדאי לך, זה לא הסדר, הסדר אומר ככה, השופטים צריכים לשלוט, ואז הוא עושה לזה, נכון שבמאמר הוא מביא את הסדר שאמרת זכויות, ואז שופטים, אבל בעצם זה, שופטים צריכים לשלוט, זה בעצם סוג של אקסיומה, בתורה שלו, ומזה אז הוא מוצא לזה רציונליזציה, שהיא בסופו של דבר רציונליזציה מזויפת, כי אין לו שום בעיה לרמוס גם זכויות האדם. כשאתה קורא את המאמר, אתה מגלה שלא רק שלטון העם אצלו כפוף לשופטים, אלא שבעצם של השלטון של השופטים כפוף גם כל העקרונות של הדמוקרטיה הליברלית. זה לא בכדי שהוא אמר דמוקרטיה מהותית, ולא את המושג המקובל, הנפות, שכולנו מסתמשים בו, דמוקרטיה ליברלית. שזה, בוא נגיד בשורה אחת, דמוקרטיה ליברלית, זה שלטון העם, אוקיי? ששמו עליו עוד עקרונות, כדי לעזר, למעשה כדי לשמור על העם מפני השליטים, שזה בקיצור נמרץ, זה הפרדת הרשויות, שלטון החוק, וזכויות אדם ואזרח. אז הוא אומר, ואתה קורא את זה במאמר, אתה פשוט לא מאמין שאתה, אני לפחות, אני קורא את זה, אני קראתי את המאמר הזה אולי כבר, לא יודע, 30 פעם, וכל פעם שאני קורא את זה, אני פשוט לא מאמין שאני קורא מה שאני קורא, ושהדבר הזה עבר, כאילו התקבל. הוא אומר, בעצם כל העקרונות של הדמוקרטיה הליברלית, הם לא מהותיים, זאת אומרת, צריך לקחת אותם ולעשות מהותיות לדמוקרטיה, צריך בעצם את הפרדת, הוא אומר צריך הפרדת, נצמצם את זה להפרדת רשויות מהותית. מה זאת אומרת הפרדת רשויות מהותית? שיש הפרדת רשויות, זאת אומרת שצריך איזונים ובלמים בתוך הרשויות ובין הרשויות, חוץ מרשות אחת, שעליה לא צריך להיות לא איזונים ובלמים. ולא בלמים. ולא בלמים. לא, אבל גם לא איזונים ובלמים חיצוניים, ולא, כמעט מוסדים שרשות מאזנת רשות, ולא איזונים ובלמים פנימיים גם. או שהוא הולך לשלטון החוק, אז הוא אומר, גם שלטון החוק הוא לא טוב בשבילו, הוא צריך את שלטון החוק המהותי, זאת אומרת, שזה שלטון החוק
שרק, זאת אומרת שמי שפוסק תמיד אחרון, אוקיי, וקובע הכל, זה בית המשפט, גם במשמעות של זה שבית המשפט הוא בעצם מעל שלטון החוק. זאת אומרת, הוא לא כפ... הרעיון של שלטון החוק זה שכולנו, אנשים ורשויות, כולנו כפופים לחוק. זה, אוקיי? אתה יודע, באבות האומה האמריקאית אמרו, government of laws, not government of men. בדיוק. זאת אומרת, שכל בני האדם כפופים לחוק. government of men זה שמישהו נמצא מעל החוק. את מה שברק רוצה, זה שהשופט יהיה מעל החוק. החוק כפלסטלינה בידיו, ויש כל מיני אמצעים, זה לא רק זה לא רק פסילת חוקים, כמו שחושבים, הדבר, כן, הוא לא גם הכלי ספר, הכי, אבל גם זכויות אפילו אדם. לא הסבירות והמידתיות והדברים האלה, כי הכלי הכי משמעותי בעיניי, זה הפרשנות התכליתית, שבעצם, אתה יודע, בספר שלי יש סקשן שנקרא, התקפתו הפוסט-מודרנית של אהרון ברק על שלטון החוק. בעצם... זה דרך אותו, מה שאמרת בהתחלה, שהוא לוקח מושג, והוא משתמש, הוא מנטרל את המושג הזה באמצעות השפה, ואז הוא מקדם את ההפך מהמושג. הוא נגיד, כשהוא עשה את הפרשנות התכליתית, אז הוא חילק את הפרשנות לשלושה חלקים, שיש את לשון החוק, אוקיי? יש את התכלית הסובייקטיבית, מה זה התכלית הסובייקטיבית? מה שהמחוקק, הכוונה של המחוקק, שרצה להכניס לחוק, ויש את התכלית האובייקטיבית. ומה זו התכלית האובייקטיבית? מה שהשופט חושב. הרצון הסובייקטיבי של השופט. בוודאי. בוודאי, והנה זה עוד דוגמה להיפוכים המושגיים האלה שהוא אשף בהם, אבל אתה יודע, אני לא שותף, הוא אשף, הוא באמת אשף, והוא מבין כוח. הפוליטיקאי הכי חשוב במדינת ישראל אחרי דוד בן גוריון. והוא פוליטיקאי אשף, אבל הוא לא עמוק. משכמו ומעלה. אני לא מסכים עם התיאור הזה, כי הוא תכחן, הוא לא הבין את הדבר המהותי, הדבר המהותי, אתה לא באמת יכול לבנות מבנה כוח. מעל הדמוקרטיה, בלי כל עוד הדמוקרטיה מתקיימת. אז עכשיו, כל מה שאנחנו רואים... אני חושב שהוא הבין את זה, אני חושב שהוא הבין את זה. כל מה שאנחנו רואים, כל מה שאנחנו רואים עכשיו, זה לא ייגמר בשלטון השופטים ניסים. זה לא ייגמר. אין שלטון בלי לגיטימציה, ומעשי ידיו עוד יתבעו בים, לצערי, אחרי שאנחנו נעבור טלטלות, שאני מקווה שלא יגלשו לאלימות, אבל נדמה לי שאתה זה שאמר, אם אני זוכר נכון, אהרון ברק זרה רוח ואנחנו נקצור סופה. זה עומד לקרות, אבל בוא, אנחנו לא... לא הגענו בכלל למה שאמרנו שנדבר עליו. בדיוק. אז אנחנו רוצים לדבר על השאלה, האם לבית המשפט העליון יש סמכות לפסול חוקי יסוד? אני יודע כבר משמועות ששנינו מסכימים על התשובה, בוא נסביר את זה. אני כתבתי עכשיו מאמר, אני רואה את הציוצים שלך הנחרצים, אני אמרתי את זה, אתה יודע, בלשון יותר שכונתית ממך, מי שאומר לכם שלבית משפט יש סמכות לפסול חוקים, או לא יודע על מה הוא מדבר, או עובד עליכם, מפני שהדבר הזה לא ייתכן בדמוקרטיה, מפני שפירושו, ואנחנו תכף נסביר את זה, בריבו טעונים, פירושו בעצם שהכנסת כפופה לחלוטין לבית המשפט. זאת המשמעות של הדבר הזה. שלטון העם כפוף לחלוטין לשלטון השופטים. זה המשפט הבא, אבל מבחינת הרשויות, הסידור של הרשויות, הכנסת אין לה שום דבר שהיא יכולה לעשות שאינו כפוף למרותו של בית המשפט. פירוש הדבר שאין פה דמוקרטיה. העם, אין לעם. אני מקבל את זה, אני מקבל את זה, אבל העם מתבטא דרך הבחירות לכנסת. אז עכשיו בוא נזכור בבקשה את הטיעונים של אלה שאומרים לנו, אתם טועים, לבית המשפט יש סמכות כזאת, כי בואו נתחיל. רגע, אתה לא רוצה שנעשה קודם איזה היסטוריה חוקתית קצרה? בואו נעשה קודם היסטוריה חוקתית קצרה, ניסים, יש לנו את כל הלילה, בבקשה. כך, בואו... תזכור, אנחנו בזמנים, אז בואו נעשה היסטוריה חוקתית, נגביל את עצמנו לכמה דקות. בקיצור נמרץ, היסטוריה חוקתית בשתי דקות. כך חמש. צריך להבין, דבר שאנחנו מדברים על ישראל, אז אנחנו צריכים לדבר באמת על ההיסטוריה החוקתית של ישראל. במגילת הקמת המדינה, 14 במאי, הכרזת העצמאות, הבטיחו שם להקים, בהכרזת העצמאות, להקים אספה מכוננת ולכונן חוקה. הקימו אספה מכוננת, זה הבחירות הראשונות, זה היה ב-49, נבחרה אספה מכוננת, זה לפני שהיה, אחרי זה יקראו לה כנסת הראשונה, אבל בשלב הראשון קראו לה אספה מכוננת,
וישבה האספה המכוננת ואמרה, אני הופכת את עצמי לכנסת. לפרלמנט, אני הופכת את עצמי לפרלמנט. לפרלמנט. שזה בסדר, לגיטימי, הכוח של האספה המכוננת בהחלט מרשה לעשות זאת, והיא לא עשתה חוקה, והיה ויכוחים לעשות חוקה, ובסוף הכריעו ברוב, כמו שמה לעשות, ככה מכריעים בפרלמנט, שלא יעשו חוקה, אבל עדיין היה רצון. אז דבר ראשון, העיקרון שנקבע הוא הבסיס, זה שיש את עליונות הפרלמנט, השלטון, כשמדברים על עקרונות היסוד של השיטה שלנו, אוקיי, עקרון היסוד של השיטה שלנו הוא עליונות הפרלמנט. מה זה עליונות הפרלמנט? זה עיקרון ששאבנו מהשיטה הבריטית, זה אומר שאנחנו מדינה, שהפרלמנט בה הוא עליון, אנחנו גם מדינה ללא חוקה פורמלית, או חוקה שעברה קודיפיקציה, ולכן חוק הפרלמנט הוא העליון במדינה, אין שום דבר שנמצא ברמה נורמטיבית מעל חוק הפרלמנט. אבל אנשים רצו חוקה, בתוך הכנסת זה היה גם שאיפה בעם, ובסוף הגיעו למה שנקרא פשרת הררי ב-1950, שאמרו, אנחנו ככה, אנחנו, תגובש הצעת חוקה, אני חוזר, הררי, החלטת הררי מדברת על הצעת חוקה, לא על חוקה, היא אומרת, החוקה, תורכב פרקים פרקים, כשכל פרק יהיה חוק יסודי בפני עצמו, ואז יש שני תנאים בסוף, הוא אומר, במידה שהכנסת תסיים את עבודתה, הם היו צריכים להגיד אם ולא במידה, עברית שלהם הייתה לא כדי לא מספיק טובה, במידה שהכנסת תסיים את עבודתה, יובאו הפרקים בפני הכנסת, ואז הם יתאגדו לחוקה. זאת אומרת, יש פה תהליך ברור, אין, יש חוקים שהם הצעה, טיוטה נקרא לזה לחוקה, בעתיד, אם הכנסת, אם הכנסת תסיים את העבודה, ואם היא תחליט לאגד את הפרקים האלה לחוקה, אז באיזשהו תהליך שלא מצוין, הם יתאגדו לחוקה. עכשיו, הפשרה הזאת, הצעת הררי, החלטת הררי, שהתקבלה, שדרך אגב היא לא התקבלה בחוק, ואפילו לא התקבלה ברוב מוחלט של חברי הכנסת, אבל אפשר לקרוא להצעה מכוננת, החלטה מכוננת, היא לא אמרה, עליונות נורמטיבית לחוקי היסוד, זאת אומרת שחוקי היסוד הם מעל חוקים רגילים, היא לא אמרה שיש איזשהו הליך חקיקה מיוחד לחוקי היסוד, היא לא נתנה לחוקי היסוד שום אלמנט של חוקה בפועל, שמוכר לנו מכל החוקות בעולם. בסדר, ואז ב-1958 היה חוק היסוד הראשון, חוק יסוד הכנסת, והכנסת חוקקה לה את החוקים, הגענו לשנה האהובה עלינו, שזה לא 95 אלא 92, ואז מחוקקת הכנסת שני חוקי יסוד, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, דרך אגב צריך לציין, שגם בבית המשפט היה מקובל שאין עליונות לחוקי יסוד, זאת אומרת שאפשר לשנות הוראה של חוק יסוד, בהוראה של חוק רגיל, והנושא הזה הגיע שלוש פעמים... הכנסת יכולה, לא בית המשפט יכול. אבל ניסים, ספר, אני יודע שאתה מקצר, אבל ספר לנו גם על הניסיונות לפני זה, להעביר חוק זכויות יותר רחב. משנות ה-70 התחילו ניסיון להעביר, בעצם ליצור את מגילה, חוקה יש לה, נגרה לזה שלושה חלקים בסיסיים. חלק הזהות, אוקיי, שמדבר על הזהות של העם. מדינת ישראל היא מדינה יהודית, מדינת הלאום של העם היהודי, כן? כן, חלק של מוסדות, החלק המוסדי שאומר, הממשלה יש לה סמכויות כאלה, הכנסת, הפרלמנט יש לה סמכויות כאלה. זה החלק שקובע את צורת המשטר, והוא החלק הקריטי של החלק. כל המוסדות העיקריים שאני, ויש את החלק של הזכויות. חוקות, מקובל על פרי המודל האמריקאי, שם זה בתיקונים, אבל שיש מגילת זכויות, שמגינה על זכויות, חופש הביטוי, חופש הקניין, וחופש ההתאגדות, כן, כן. חופש ההתאגדות, וחרצה. החופש לשאת נשק, אם אתה במקרה האמריקאי. כן, החופש לשאת נשק. עכשיו, שזה מעניין, אנחנו נחזור הזכות לשאת נשק. הזכות כן, לשאת נשק. כן. אלה באמריקה נכנסו כתיקונים לחוקה, כי היה ויכוח בין פדרליסטים לאנטי פדרליסטים, כן. כן, 10 התיקונים החוקה נחשבים המגילה הזאת. למגילת הזכויות, the bill of rights. אצלנו בשיטה שלנו, שזה כל חוק יסוד, עשו חוקי יסוד. עכשיו, לפני זה באמת היה ניסיונות לעשות מגילת זכויות בבת אחת מקיפה, אבל לא רק מקיפה, אלא שיש בהסמכה לבית המשפט העליון לפסול
חוקים רגילים כנגד מגילת הזכויות. עכשיו, חשוב לציין שגם המגילה הזאת היא לא העניקה עליונות נורמטיבית לכל חוקי היסוד, אלא עליונות נורמטיבית למגילת הזכויות. זאת אומרת, זה עדיין לא השלמת החוקה, נקרא לזה, זה לא השלב של השלמת החוקה, אבל זה שלב חוקתי בפירוש, שאומר, יש לחוקי היסוד של מגילת הזכויות, זה קראו לזה, כל מיני, זה היה בעצם חוק יסוד אחד, החוק היסוד הזה של הזכויות, הוא יהיה מעל חוקים רגילים, וזה מה שייתן מה שנקרא, ואנחנו נחזור לזה, זה טוב ששאלת את זה, כי הוא ייתן מה שנקרא בסיס נורמטיבי, למי שלא מכיר, למד משפטים, או מתמצא בשיח המשפטי, כדי, יש יותר מפילוסופיה אחת איך אפשר לפסול חוק, אבל הפילוסופיה נגיד המקובלת, שמקובלת אצלנו לבטח, שהפכה מקובלת אצלנו לבטח, זה גם הפילוסופיה של ברק, זה פילוסופיה שנקרא לה, שיש סמכות מכוננת, והסמכות הזאת יכולה לכונן חוקים שהם במעמד של חוקתי, זאת אומרת שהם נמצאים מעל חקיקה ראשית, אוקיי? ויש פירמידה של נורמות, אוקיי, שיש נורמה עליונה ונורמה מתחתיה ונורמה מתחתיה, זה מתבסס על תורה של, בישראל בעיקר זה נשאל על תורה של חוקי המשפט, פילוסוף של המשפט שקוראים לו הנס קלזן, ואומרת שיש, נגיד הפירמידה הישראלית לכאורה, זה בנק המזרח, אני קופץ את בנק המזרחי, אבל חוקי יסוד הם בראש הפירמידה הנורמטיבית, מתחת חוקים רגילים, מתחת כל ההחלטות של הממשלה, חקיקה, מה שנקרא חקיקה משנית, צווים, תקנות וכצבל. אבל צריך להגיד, אבל צריך להגיד שהחוק הזה של מגילת הזכויות הכיל הסמכה מפורשת לבית המשפט. לא. שלא עברה. כל הצעות החוק של מגילת הזכויות ללא יוצא מן הכלל, כללו כמה דברים, כללו למעשה מנגנון שמאפשר תקיפה של חוק כנגד חוק יסוד, וכללו הסמכה מפורשת של בית המשפט העליון כבית המשפט לעניינים חוקתיים. מי שמבטל חוקים בעצם הוא בית משפט חוקתי, אוקיי? להבדיל נגיד בגץ, התפיסה שלו שנוצרה היא של בית משפט מנהלי, זאת אומרת, שוב, צריך להסביר את המושגים למי שלא משפטן, בית משפט מנהלי הוא, שבגעת משמש לזה, הוא משמש כערכאה שיכולה לבקר החלטות של הרשות המנהלית. הרשות המנהלית זו הרשות המבצעת, אוקיי? בית משפט מנהלי לא יכול לבקר החלטות של הרשות המחוקקת, זאת אומרת חקיקה. הוא יכול לבטל חקיקה משנית, כמו החלטות של ממשלה, צווים, תקנות וכיוצא באלה. הוא לא יכול לבקר חוקים, הוא יכול לפרש חוקים, הוא לא יכול לפסול אותם, אוקיי? עכשיו, אז כל ההצעות חוק האלה כללו בסיס נורמטיבי, לפחות ביחס לחוק היסוד הספציפי הזה, והסמכה מפורשת, זה ממש, אתה רואה, יש לך סעיפים, איך הוא יישב, באיזה הרכב הוא יישב, ואיך מותר לתקוף חוק, מה המסלולים, לא שדרך אף זה היה שלם, אף אחת מההצעות האלה לא הייתה באמת שלמה, כמו נגיד, שיש בחוקות חדשות, מודרניות, אבל שיש שם הסמכה באמת מפורטת, איך עושים הכל, כולל פסקת עליונות והכל, זה לא היה, כי היא לא קבעה, הם לא נתנו עליונות נורמטיבית לכל חוקי היסוד, זאת אומרת, זה לא יגד את החוקה, זה לא יצר את החוקה, אבל היה את זה, וזה היה הרבה, היה הרבה, וזה לא עבר, וזה לא עבר, מסיבה טובה. הכנסת לא הסכימה לך. הכנסת לא הסכימה שבית המשפט יפסול חוקים שלה. נכון, וזאת אומרת שהעם לא הסכים לך. ואז היה חוק יסוד כזה, שדן מרידור ניסה להעביר בממשלת ישראל, זה היה ממשלת אחדות, שקראו לו חוק יסוד זכויות היסוד של האדם. זה היה באמת חוק מפורט, סך הכל חוק טוב, וזה וכלל את ההסמכה המפורשת הזאת, היא ממש באמת סעיפים... זה, וכלל כל מיני מנגנונים שם שהם רלוונטיים לנושא, והוא אמר את זה גם מפירוש, זה חוק שאפשר יהיה לפסול חוקים, זה נדון בממשלה וזה, וזה לא הגיע לשום מקום, זה נדון הרבה ישיבות ממשלה, וזה לא הגיע לשום מקום, זה לא הגיע אפילו להצבעה הראשונה בכנסת, מה שכן, פרופסור, חבר הכנסת, פרופסור אמנון רובינשטיין, לקח את הצעת החוק הזאת, והציע אותה כהצעת חוק פרטית, וגם זה לא עבר בכנסת, נפל, נדמה לי, זה עבר קריאה טרומית, נדמה לי, ולא הגיע לקריאה ראשונה, אם אני זוכר לא. כן. ואז אוריאלין ואמנון משתן, אמרו, בוא נעשה אבא ונתחכמה, לא?
ונפצל את החוק, אוקיי, ניקח זכויות ונשים, עכשיו שזה לכשיר עצמו, בסדר, לגיטימי, זכותם, זה בסדר גמור, הרי לך ולי, אני מניח שאין שום בעיה עם חוק יסוד כבוד אדם וחירותו, וחוק יסוד חופש העיסוק, כחוקים על תוכנם, אין לנו בעיה עם התוכן, אבל הם לקחו, זה, אני רוצה, אני אעביר, לא, אני לא אעביר לזה, הם עשו שם, הם הוציאו את כל, כמעט כל המנגנונים שמאפשרים פסילה של החוק, אוקיי? הם הוציאו את המנגנון שמאפשר את התקיפה, את המנגנון בעצם של העליונות, על החוקים רגילים, וכמובן, הם הוציאו את ההסמכה של המפורשת, הם השאירו פסקת הגבלה, אוקיי? ושמירת הדינים. זאת אומרת עכשיו, כל פעם בוויכוח הזה, כל פעם שאנחנו אומרים את הדברים האלה, אומרים לנו, אבל כל הזמן דיברו על פסילת חוקים, כאילו, דנו בפסילת חוקים, מה שלא אומרים זה מה היה הדיון, דן מרידור כל הזמן עם השתיק הזה, אבל דיברנו על זה, זה היה גלוי, דיברנו על זה, וכל פעם שזה עלה, אורי אלין אמר, את זה דוחים להזדמנות אחרת, זה לא עכשיו, הכנסת לא, יותר, לא זה, נותנים. זה הרבה, תשמע, אני הרי, כמו שאני ישבתי וקראתי את כל הפרוטוקולים, וזה, וגם דיברתי עם חברי אתה כנסת. אתה מכיר גם את הסרט של ה... חתולה שלי, אתה מכיר את הסרט של עקיבא ביגמן? כן, כן. האבלים לא הבינו. האבלים לא הבינו. כן. אבל תמיד, זה, כך הוא רוצה, על הדבר הזה, הוא רוצה לפסס מהפכה חוקתית. עכשיו, רגע, אני נראה לי בסוף לא נגיע בכלל לחוקי היסוד, אולי זה דיון בעצם על המפכה החוקתית. אבל זה דיון חשוב, זה טוב. דיון מקדים. זה חשוב. בסוף הדיון הזה נוציא צו על תנאי. לא, כי הבסיס, זה מאוד מאוד חשוב, כי הבסיס להונאה הנוכחית, היא ההונאה הקודמת, והקטע, נקרא לזה משעשע, או הטרגי, ששתי ההונאות האלה לא עולות בקנה אחד, אחת עם השנייה, זאת אומרת, שההונאות זה כאילו, אני שוב קופץ אחורה, הם עכשיו, זה כאילו מה הם אומרים לנו, מה הם בעצם אומרים לנו, אני אעשה את זה במה שנקרא באימלוק, בלשון הרשת, הם אומרים לנו, תקשיבו, כל מה שאמרנו לכם, 27 שנים, מאז בנק המזרחי, זה היה שקר. עכשיו, זה לא חשוב. לא, זה היה שקר, אוקיי? שקר, אוקיי? כן, זה ניסוח שלך, ניסים, כן. לא, זה היה שקר, אבל כאילו, אבל עכשיו אנחנו אומרים לכם משהו חדש, אז תאמינו לנו. נכון, שיקלנו לכם 27 שנים, אבל תאמינו לנו, והנה, אם אתם רוצים, יש הערות באוביטר של האוביטר, או של האוביטר של האוביטר, ששתלו פה כל מיני... נזכיר מה זה אוביטר למעזי, זה הערת אגב בפסק דין, שזאת השיטה, היה לי נאום שלם על זה, אני לא רוצה לחזור עליו, שזה השיטה של בגץ, כל פעם הם אומרים, יש לנו סמכות כזאת, לא נשתמש בה, אבל יש לנו באיזה הערת אגב, ובפעם הבאה אחרי שמסכים, אבל כבר אמרנו בפסיקותינו. זה יותר גרוע מזה, מה הם אומרים לנו עכשיו, נגיד, אוקיי, הרי פסק, שוב, אנחנו עושים קפיצה, פסק דין בנק המזרחי, מה הוא אמר? הוא אמר, הוא אמר הרבה דבר, כדרך אגב, אין דבר כזה פסק דין בנק המזרחי, מה הוא אמר, אוקיי? יש כמה מיסקונספציות, לא אצל משפטנים, אבל אצל, נקרא לזה, לא משפטנים, אדיוטות, אוקיי? ליימן, אתה יודע, זה ממש הפך להיות כמו קלרג'י וליימן, כאילו, הם ממש הכהונה החדשה, ואנחנו כולנו האדיוטות הליימן, החילוני, המגזר החילוני. בכל מכם, הם אמרו, בפסק דין בנק המזרחי, מיסקונספציות, דבר ראשון צריך לציין, זה לא בגץ בכלל. פסק דין בנק המזרחי זה פסק דין של בית המשפט העליון, לא בשבתו כבגץ, אלא זה עירור אזרחי. ובפסק דין בנק המזרחי לא נפסל שום חוק, שום חוק לא נפסל בבנק המזרחי, ובפסק דין בנק המזרחי דרך אגב, הלכה היא לא לפי ברק, היא לפי שמגר. ברק לא ישב בראש ההרכב, הוא בדעת מיעוט שמה. לא, הוא לא בדעת מיעוט. הוא בדעת מיעוט על החוקה, לגמרי בדעת מיעוט, הוא היחיד שאומר. לא, גם זה לא מדויק. שהחוקים הם חוקה, מי עוד אומר? אפשר, בדרכו של ברק, אפשר להגיד, זמיר הוא בדרכו של ברק, יש שם כמה עמדות, נגיד הבולטות זה שמגר, ברק וחשין, אבל הנקודה היא שזה פסק דין אזרחי, עירור אזרחי, שבא, דרך אגב, זה היה, אם אני זוכר נכון, זה היה 5 ימים אחרי רצח רבין.
כן, כן, יש את השער של ידיעות, שמור לי איפשהו, אולי אני אצליח לדוג אותו תוך כדי שאנחנו מדברים, רגע, אני לא סתם, אני זוכר, תראה, זה לא תזמון מקרי, זה אף אחד כאילו לא היה בעניין, לא היה לו ראש לזה, ויש שער של ידיעות אחרונות, שבו רואים את ערפאת, שבא למנחם את לאה רבין, על רצח רבין, ולמטה יש ידיעה יחסית קטנה, שבית המשפט הודיע שהוא יכול לפסול חוקים. זה דרך אגב לא בכדי, שוב, אנחנו עושים קפיצה קצת למה שעכשיו, פסק הדין, אם אני זוכר נכון, אל תתפוס אותי במילה התאריך, הוא בתשעה בנובמבר 1995. ואם אני זוכר נכון, ארבעה ימים אחרי הרצח. חכה, אז זה לא הטיים, הזמן החשוב. ב-16, אם אני זוכר נכון, ב-16 בנובמבר, מאיר שמגר עזב את בית המשפט העליון. מה זאת אומרת? מאיר שמגר פרש באוגוסט. אוקיי? ב-16 באוגוסט הוא פרש כנשיא בית המשפט, הוא יצא לגמלאות, כאילו בגיגי על גיל 70, יצא לגמלאות, אחרי ששופט פורש, יש שלושה חודשים שהוא יושב, צריך להשלים את התיקים שהוא היה אמור לסיים, והם החליטו, ב-16 באוגוסט, אם אני זוכר נכון, 16 בנובמבר הוא הלך, גם אני טועה, זה טועה ביום יומיים ליד איזשהו כיוון, זאת אומרת, יש פה מה שנקרא הקראת פסק דין אחרון, זה איזשהו מנהג שהתגבש, שפסק דין אחרון, השופט שפורש, הוא מחפש פסק דין להשאיר בו איזשהו חותם, איזשהו פסק דין שהוא יוצא דופן. כן, שהוא בימים אלה מתמרנת אסתר חיות להיות שם עם הנבצרות. בוא אני אראה לך משהו. Okay. אתה רואה את הדבר הזה? במסך, זה ככה, פה בעיגול האדום, בגץ קבע בהחלטה תקדימית, בית המשפט רשאי לבטל חוק הסותר חוקי יסוד, די לאלימות רבין, ערפאת, לאה, ערפאת בא לנחם את לאה רבין, השבק, אין הוכחות למחתרת, אתה רואה פה את אבישי רביב, את יגאל עמיר, את כל העסק, למי זה בגודל של שער הדולר באותו יום. כן, משהו כזה. תסתכל בשמאל. אז המנהג הזה של הקראת הזה, זה דרך אפשר, בוא נגיד, אדם חשדן יאמר שלא רק ההחלטה עכשיו, תשמע, המדינה באה, היא רוצה להתכונן לעתירה נגד פסילת חוק יסוד, דבר תקדימי, נכון שבית המשפט כבר הסמיך את עצמו בצורה מסוימת לפרוס על חוק הזה, אנחנו נגיע לזה, אבל זו עתירה תקדימית, יכול להיות שיפסל פה חוק יסוד לראשונה בהיסטוריה, הפסק דין הכי חשוב, של החוקתי, הכי חשוב במדינת ישראל, יש הרבה עותרים, יש מאות עמודים עם טיעונים, מדובר פה בדוקטורינות משפטיות חדשות, שצריך ללכת ולבדוק, גם מבחן משווה וכיוצא באלה. אבל ניסים, זה מדובר בדוקטרינות, שכבר הודענו בפסיקותינו בהרכב מורחב. בהרכב מורחב, אבל זה הרכב מורחב. הרכב מורחב. המצאנו לעצמנו את הסמכות הזאת, ואתם לא שמתם לב. אנחנו שמנו לב, אבל כן. אתה. גם אתה שמת לב. כן, אבל רוב האנשים, כאילו מה? אנחנו כבר לא מה שאני מסביר, גילוי נאות, אני חבר של יניב, ואנחנו חברים טוב, יניב זה פרופסור יניב אוזנאי, שהוא לטעמי לפחות, לטעמך גם כן, רק בהיבט, אתה מסתכל על זה כשלילה, אני מציין את זה בציון אובייקטיבי לפי דעתי, שהוא לטעמי הוא נגיד ההוגה המשפטי הכי חשוב שיש כרגע בסוגיה הזאת, מצמצם את זה מאוד, כן. אבל אז תרשה לי רק להעיר ואוביטר, כן. שאני רואה את הסוגיה מהצד השני של המטבע, ואני הייתי אומר, הוא המניפולטור הכי מוכשר, כן, שמספק תירוצים לרצונו האמיתי, כפי שאני מתאר לעצמי אותו, שזה להנציח את שלטון השופטים, ולמנוע כל התערבות, או כל יכולת של הציבור, או של האזרחים הריבונים, להפריע לשופטים למשול. זה מה שיניב אוזני עושה, בשם הדמוקרטיה. כשאני עורך מאמר של יניב לפרסם אצלנו בדיומה, וזה תמיד כבוד גדול שהוא מסכים בעיניי, אני תמיד אמר לו שחוץ מהשם של הכותב, אני לא מסכים עם מילה במאמר. אבל אני אציין שהוא באמת, מבחינת
רוחב הידיעה ויכולת האנליטית, הוא לטעמי לפחות, הוא המשפטן היותר הכי בולט שיש כרגע, יש הרבה דרך אגב, ודרך אגב אני באמת יחסים, אני אגיד לזכותם, שאפשר, אנחנו מקיימים, אפשר לקיים, גם הם מוכנים לקיים מחלוקת ודיון ושיג ושיח עם אדיוטות, אני סך הכל לא משפטן ובטח לא פרופסור למשפט, והם גם סך הכל הם נחמדים ואפשר באמת לקיים, בניגוד לעיתון הארץ, כבר היום אי אפשר לקיים שם דיון, איתם כן אפשר לקיים דיון, והם מוכנים לתת גם מאמרים ולהתווכח, ובאמת במובן הזה אפשר להגיד דברים טובים אליהם. אבל נחזור לזה, אנחנו... אני מח בסוף לא נגיע בכלל לחוקי היסוד. אני רוצה אבל לפחות, בואו נסמן, כי אנחנו באמת, אני רוצה שנגיע לפחות לפסקי הדין מן הזמן האחרון שבהם הם התחילו לחתור. אז היינו ב-92, חוקקו את זה, היה שם, בואו נגיד, בלשון החוק עצמו, זה, אני עכשיו אומר, עובדה, אוקיי? בלשון החוק עצמו, אין, לא, בואו, זה באופן חד משמעי, חד משמעי, זה לא נתון לוויכוח עובדתי, כמובן פרופסור ברק יכול, כי למילים אין משמעות, וגם להולכים בדרכו, אבל אם מסתכלים על מילים כמשמעותם הברורה, אז זה עובדה, היסטורית, שני חוקי היסוד של 92 לא נתנו שני דברים, אחד, הם לא נתנו הסמכה מפורשת לבית המשפט העליון לפסול, חקיקה כנגד חוקי יסוד, שלוש המילים, בית המשפט העליון, או בגץ, לא נזכרים בחוקי היסוד, נקודה, אוקיי? לא נזכרים, זה אחד, שתיים, חוקי היסוד לא קבעו עליונות נורמטיבית לכל חוקי היסוד, אלה עובדות, אוקיי? עובדות, כן. עובדות ומשפט, זה דברים שונים, כי במשפט, באמת, זה צריך להכיר בזה, הוא לוקח דברים, הוא מפרש אותם, ולפרשן יש המון כוח. מה שכן היה בחוק, זה פסקת ההגבלה, שהיא אומרת שאין פוגעים בתוקפו של חוק, אלא לתכלית ראויה, ובמידה שלא נדרש, שזה פסקה חשובה, שהיא, בוא נגיד, אפשר לטעון, אני עכשיו לוקח את הצד שלהם, של המחנה השני, הם אומרים, תשמעו, יש פה הסמכה, יש פה שני דברים, יש פה עליונות מתפרשת, או נגיד קבילה של הכנסת את עצמה, או עליונות נורמטיבית מתפרשת, זה אחד. תסביר את המונחים האלה ניסים, כי לא כולם כמונו... אוקיי, בעצם צריך לקרוא, בשביל זה צריך לקרוא בעיקר את שמגר, כי שמגר מדבר על שתי התורות, כאילו, הוא אומר, תורה אחת נגיד, לפרלמנט יש כוח בלתי מוגבל, זה כוח מחוקק בלתי מוגבל, זה מושפע מהתפיסה שהיא רלוונטית. לא, לא, זה לא, זה התפיסה הבריטית, ליתר דיוק, כי בבריטניה התפיסה הקלאסית היא, א', אין חוקה, כשאומרים אין חוקה על בריטניה וניו זילנד וישראל, צריך להסביר, שוב, בשורה מה זה חוקה, הכוונה היא לא שאין חוקה, לכל מדינה יש חוקה, אוקיי, המובן הזה. לא, רגע, לכל מדינה יש הסדרים חוקתיים, בואו נדייק. כן, אפשר להגיד שקובץ ההסדרים החוקתיים הוא חוקה. עכשיו, במדינות אבל יש חוקה שהיא חוקה פורמלית, או חוקה שעברה קודיפיקציה, זאת אומרת שאפשר, החוקה הזאת יש מסמך שכתוב עליו למעלה, חוקה, ויש מתחתיו סעיפים, זהות המדינה, המוסדות והזכויות. שזה באמת משפע באמת מהמודל האמריקאי, יש גם וריאציות של זה, נגיד החוקה השוודית זה חוקי יסוד וזה, אבל יש חוקות עם פסקאות נצחיות, יש כל מיני וריאציות, אבל זה רק החוקה של ישראל, שאהרון ברק המציא אותה, לא כתוב עליה שהיא חוקה, והפרלמנט לא ידע שהיא כזאת. עכשיו, יש את החוקה הניו זילנדית והחוקה הזה, שהם, מה זה חוקה, שנקרא לה, קוראים לזה חוקה, שלא עברה קודיפיקציה, או חוקה, יש גם שיקראו לזה חוקה מטריאלית, זה, שזה חוקה שהיא קובץ של חוקים, פסקי דין, מנהגים, נורמות וכיוצא באלה, שהם לא מאוגדים, אין מסמך אחד שאומר זה כל זה, זה חוקה,
אין, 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 אין תפיסה של זה, והכי חשוב, החוקה הזאת לא עולה על חוק של הפרלמנט. אוקיי, כי הפרלמנט עליון, זה מבוסס על תפיסות של ריבונות הפרלמנט, תפיסות פריטיות. עכשיו, ישראל קמה ככה, אוקיי? היא אמרה, אני אעשה חוקה, אני עושה הצעה לחוקה, טיוטה לחוקה, ובעתיד אולי, חשוב לציין שהחלטת הררי לא דיברה על ודאות שתהיה חוקה, אלא על תנאי, זה חוקה על תנאי, זה הצעת חוקה, ככה היא פותחת, ואז היא אומרת, במידה שהכנסת תשלים את עבודתה, אוקיי? זאת אומרת, אם הכנסת לא תשלים את עבודתה, או גם נובע מההמשך שלא תחליט לכונן חוקה, אז לא תהיה חוקה. והכנסת לא החליטה, בין 1950 ל-1990, למעשה מ-1948 ל-1992, ל-1995, ועד היום הכנסת מעולם לא אמרה, יש חוקה למדינת ישראל. אוקיי? אין הצעה שיקדה את כל החוקים, את פרקי היסוד, את חוקי היסוד לחוקה אחת. אז אמרנו, אין את הדברים האלה בחוקי היסוד של 92, אבל יש פסקת הגבלה שאפשר לטעון שהיא נתנה שני דברים, היא נתנה עליונות נורמטיבית לשני חוקי היסוד שהיא מופיעה בהם, שזה חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק, ומהעליונות הנורמטיבית אפשר לגזור באופן מתפרש, שיש סמכות מתפרשת לבית המשפט העליון לפסול חוקה. לפסול חוקים כנגד חוקי היסוד. כן. אנחנו קופצים לבנק המזרחי, בנק המזרחי שוב זה, אי אפשר לדעת, בנק המזרחי זה תוכנית נפרדת, כי זה פשוט, זה פסק דין כל כך מורכב, שאין בו דעה אחת, ויש כל כך הרבה מה לומר עליו, אבל אנחנו ניקח את מי שקובע בפסק דין בנק המזרחי. אמרנו שההלכה כשמגר, אבל בעצם ההלכה היא כברק. כי ברק קבע, שוב, גם הקביעות שברק הם גם כן מורכבות, זה קשה לעשות להם הפשטה, אבל כהכללה, ברק קבע, לכנסת יש שני כובעים, כובע מחוקק וכובע מכונן, הכנסת מחוקקת את חוקי היסוד בכובע המכונן, לכן חוקי היסוד הם חוקה, חוקה בהווה ובפועל, אוקיי? והמשפט המפורסם שלו, מפסק דין המזרחי שאני מאוד אוהב, אם אני לא טועה זה עמוד 402, אכן יש למדינת ישראל חוקה, נקודה, אלה הם חוקי היסוד. ועל זה אמר נשיא בית המשפט לשעבר, משה לנדאו, כותבים לנדאו? כותב לנדאו, כן. אמר, החוקה, כמו שהיא מתוארת על ידי הנשיא ברק, היא החוקה הראשונה שבאמרי, משהו כזה, אני עושה פרפרזה, שניתנה באמרי פיו של בית המשפט. באמרי פיו של בית המשפט. למעשה זה באמרי פיו של ברק. תחשוב על ההיבריס. בשופט, יושבת כל המדינה על המדוכה כבר 50 שנה, אוקיי? ודנה על חוקה, ולא עושה את זה, והכנסת לא עושה את זה, העם לא עושה את זה. בשופט, אומר, אני מכריז, בבאזל הכרזתי על מדינת היהודים, בבית המשפט. אתה יודע, היה פעם ויכוח בין מלומדים על רומא, ומומזן, אחד מההיסטוריונים החשובים, הטען של הרומאים הייתה חוקה, ופרופסור, לי היה מורה בשם פרופסור רובין, שהיה מחכה את המורה שלו, פרופסור ג'ונס, שאמר, והכל, לרובין היה קול גבוה, ולג'ונס היה מבטא אנגליה, זה היה, the Romans never had a constitution, until Mommsen came and gave them one. אז לישראל מעולם לא הייתה חוקה, עד שאהרון ברק הגיע ונתן לה אחת. יצר, הוא לא נתן, הוא באמת יצר אותה. מה זאת אומרת הוא יצר אותה? הוא בא ולקח את שני חוקי היסוד, והוא אמר ככה, אני לומד משני חוקי היסוד שני דברים. דבר ראשון, ושוב אנחנו חוזרים, זה הכל בהערת אגב, בערעור אזרחי, אוקיי? זה לא, אין פה, זה לא שום דבר שקשור לשום דבר. הוא בא ובהערת אגב אומר, משני חוקי היסוד, אני אומר שלכל חוקי היסוד, יש עליונות נורמטיבית, הם נמצאים בראש הפירמידה הנורמטיבית. כל חוקי היסוד הם מעל החוקים. אחרי זה, הוא הפך את זה גם לרציו בפסקי דין מאוחרים, החשוב מהם זה פסק דין חירות. אבל בשלל פסקי דין, שהוא ממש אומר, כל חוקי היסוד יש להם עליונות על כל החוקים הרגילים, שדרך אגב, אי אפשר ללמוד את זה מחוק היסוד, מחוק היסוד עצמו, כי אני רוצה להקריא לך שנייה שורה קטנה
מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, נכון שאנחנו מדברים על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, תכף אנחנו נדבר על המבנה של למה החוקי יסוד הם לא חוקה ולא מתאימים להיות חוקה, אז נכון אנחנו תמיד אומרים להם, תשמעו, זה התקבל ברוב של 32 נגד נגד 21, איזה חוקה אתם מכירים שהתקבלה ברוב כזה? בכנסת חצי ריקה, זה יחד כל המצביעים הם פחות מ-60. כן, אין להם אפילו קוורום חוקתי, ומה הם אומרים לנו, מה התירוץ החדש שלהם, למה זה כן? כי אחר כך ב-94... לא, זה התירוץ החדש הישן, כי תשים לב שעכשיו הם כמעט כבר לא מדברים על למה בנק המזרחי מסמיך את למה בנק המזרחי הופך את חוקי היסוד לעליונים, למה? כי זה מתנגש להם עם הרעיון של לפסול חוקי היסוד. כן, דם, אנחנו נבוא לשקר, אבל ברק אמר עליונות לכל חוקי היסוד, אבל עכשיו אתה, מה שקרה, הם אומרים, אנחנו אומרים להם 32, הם אומרים, לא, ב-94, באה הכנסת וחוקקה מחדש, את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וזה עבר ברוב של 75 חברי כנסת. עכשיו, אין מילה אחת שנכונה בתגובה הזאת, מילה אחת, אוקיי? מי שאומר אותה זה בדרך כלל לא משפטנים, כי משפטנים לא יעשו את הטעות הזאת. ככה, ב-94 באה הכנסת וחוקקה מחדש את חוק יסוד חופש העיסוק, אוקיי? כי חוק יסוד חופש העיסוק היה ניסוח גרוע מאוד ב-92, ועשה נזק עצום, אוקיי? בלי קשר למטרל, עזוב את מטרל, היה שם נזק עצום שגרם שם ליציבות העסקית בזה, בזמן הקצר שהוא היה, והם אמרו שזה החוק בעייתי, אז הם חוקקו אותו מחדש, והיה שם איזשהו מכתף של יושב ראש ועדת החוקה חוק משפט דדי צוקר, שהכניס סעיף, רצה להכניס סעיף שם של כבוד האדם וחירותו, אז בתוך החוק יסוד חקיקה שחוקק מחדש באופן מוחלט, יש סעיף של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, תיקון, אוקיי? והוא, התיקון בקריאה השנייה עבר ב-75, והחוק עצמו, חוק יסוד חופש העיסוק, עבר בקריאה השלישית, כולל התיקון, ב-67 מול 9. עכשיו אמרו לנו, זה נותן, עכשיו אמרו להם, רגע, אבל החקיקה עצמה, אז היא הייתה חוקתית אז, או שהיא חוקתית מעכשיו, אבל זה לא נקודה, הרי הוא אומר שיש עליונות נורמטיבית, אוקיי? אני רוצה להקריא לך... אבל צריך להגיד רגע, לפני, אני לא רוצה לעצור אותך, אבל רק להעיר, שהדבר שחברי הכנסת חושבו שהם עשו, זה שבחוק יסוד, חופש העיסוק, הכניסו, משהו שאפשר לקרוא לו פסקת התגברות, זה פסקת התגברות למפרע, אפשרות לחוקק חוקים שנוגדים את החוק הזה בלי שהיא תהיה התערבות. זה הרבה יותר גרוע. אתם עכשיו הם אומרים, חוק יסוד זה לא מניעים פוליטיים, חוק הנבצרות הוא פרסונלי. חוק, מה הם אומרים עוד? מה, איזה עוד הבלים? עכשיו תקשיב, ככה, מה זה היה חוק היסוד הזה? חוק יסוד, חקיקת חוק יסוד חופש העיסוק הייתה ככה, היה לזה סיבות טובות, אבל אני אגיד לך דברים עכשיו שאתה לא יודע, ורוב האנשים לא יודעים, רבין שקל לבטל את חוק יסוד חופש העיסוק, בגלל הצרות שזה גרם לו, ובגלל הבעיה שהייתה לשס, אוקיי? היה, לא נכנס לכל הסיפור, היה... רצו לאסור, רצו להתיר או לאסור יבוא בשר? לא, רצו להפשיר יבוא בשר, אוקיי? אבל לעשות, היה שם בסיפור עם בשר שיהיה בשר לא כשר, אוקיי? וזה היה התנגשות עם חוק יסוד חופש העיסוק, ולא יודע מה לעשות, ואז כאילו עכשיו היה חשש שיבטלו, אז עוד לא היה חוק, זה לפני שהיה חוק בשר כפוף ומוצריו, אבל היה עתירות כבר נגד שצריך להתיר ייבוא בשר לא כשר, ולא ידעו מה לעשות, פחדו שיהיה בעיות בפירוש של הדין וזה, ובאמת רבין ישב, ואני יודע כי דיברתי עם בן אדם שהיה מקורב לו, בסוגיה הזאת, ושקל לבטל את חוק יסוד חופש העיסוק וזה, ואז בא, מי בא? המשנה לנשיא בית המשפט העליון, אהרון ברק, ואמר להם, תקשיבו, אמר להם ממשלת רבין, תקשיבו, זיכרונו לברכה, תקשיבו, יש בצ'רטר הקנדי, יש דבר שקוראים לו פסקת התגברות, רק כמו אתה יכול להבין, הפוליטיקאים שלנו לא ידעו על זה, לא חשבו על זה, לא הציעו את זה, אוקיי? בא שופט, דרך אגב, למחוקק, לא בפסק דין רשמי, אלא
מתוקף לא יודע מה הסמכות שלו בכלל, להתערב ברשות המחוקקת, להציע להצעות חוק, אוקיי? שוב, לא בפורמט הרשמי, בתוך פסק דין נניח, הוא בא ואומר להם, תקשיבו, בואו תחוקקו פסקת התגברות, כמו שאמרת, זה לא סתם פסקת התגברות, זה לא נגיד חוק, ואז פוסלים את החוק, וזה, אלא זה פסקת התגברות שאי אפשר, בית המשפט לא עושה כלום, מלכתחילה, אתה אומר, גם כשיש התנגשות, נגיד אם אתה אומר אין עליונות לחוקי היסוד, אבל יש התנגשות בין החוקים, החוק עם הפסקת התגברות שתהיה בתוכו, הוא גובר על חוק היסוד, זאת אומרת, אפשר לבצע ככה הכל, ודרך אגב, זה מה שפסקת ההתגברות בקנדה, היא מאפשרת שם לא נכנס שם לאיזשהו לקוויבק ולאזור שם, לעשות התגברות על המון חוקים של הממשלה הקנדית, של הפרלמנט הקנדי. והוא הציע להם, והם באו והם אמרו, אוקיי, עכשיו תקשיב, שס אפילו לא הייתה בממשלה אז, שס הייתה אז באופוזיציה, שוב, זה אנחנו חוזרים לברק, הרי שס עזבה את הקואליציה, שבית המשפט העליון הסמיך את היועץ המשפטי לממשלה להדיח אנשים, או למעשה הוא יצר, עכשיו הם אומרים להגיד, נגד עילת הסבירות, זה שוב, הכל מתקשר, הם אומרים, מה אתה רוצה, אם לא יהיה, תקבילו את עילת הסבירות ביחס לממשלה, אז הממשלה תוכל למנות את כל מי שהיא רוצה, ואז אתה אומר להם, עכשיו, א', הממשלה אף פעם לא יכולה למנות את כל מי שהיא רוצה, כי יש חוק, יש סמכות, זאת אומרת, יש עילות לפסול את זה, אבל בית המשפט העליון הישראלי, המציא ב-93 הסמכה לפסול מינוי על בסיס עילת הסבירות. עכשיו, לפני זה, זה לא היה. אז שהם אומרים, מה אתה רוצה? אז תגיד למה, בין 48 ל-93 לא היינו דמוקרטי, עושים לנו, בסדר, אז אמרו לך טוב, התפתחנו, אמר להם, אוקיי, בואי ניקח את כל הדמוקרטיות בעולם, אין דבר כזה הליך הדחה על בסיס עילת הסבירות, שאין לו איזה בסיס בחוק. עכשיו, לא אני אומר את זה, פרופסור יואב דוטן אומר את זה, שהוא מתנגד לרפורמה, הוא אומר, אין דבר כזה, הוא אומר, אני הולך ומדבר, הוא מספר, אני הולך אתה רואה יש, שהוא מקליט את זה, אתה רואה שבשיעורים שלו, אני הולך ומספר להם על דבר כזה, שיש הליך הדחה, שבית המשפט יצר הליך הדחה של מינויים, שאין לו בסיס בחוק, אנשים, הם לא, הם למשפטנים, הוא לא מספר את זה סתם אנשים, הוא מספר את זה פרופסור למשפט, מנהלי, הם לא יודעים על מה הוא מדבר, הוא אומר, אין מבחן משווה, אי אפשר לעשות מבחן משווה מדינה, כי אין דבר כזה. כי אין דבר כזה בשום מקום. ניסים, אתה יודע שזמננו אזל. טוב, אמרתי לך שלא נגיע, אני צריך לעשות חלק ב'. כן, נצטרך לעשות חלק ב'. אין דבר כזה. לא, כי אני לא רוצה להיחפז בעניין התקדימים לפסילת חוק יסוד, אז אנחנו פשוט... לא, אז רק נסיים את בנק המזרחי, לפחות שנוכל להמשיך מאחרי בנק המזרחי. אנחנו מתחילים לעשות את הפודקאסט שלך ושל חיים רמון מחדש, כן. כן, לא, אז הוא אומר, שאין, הוא אומר, שזה הפך בעצם להלכה, חוקי היסוד הם בראש הפירמידה הנורמטיבית, מעל חוקים רגילים, ומזה נובעת סמכותו, של בית המשפט היום נפסול, כשיש התנגשות בין חוקים רגילים לבין חוקי היסוד, וזה הייתה, זה לא הייתה, זו התפיסה, אוקיי, זה הדין, זה לא התקבל, בוא נגיד, הרבה מאיתנו אמרו, למה זה לא בסדר, וזה נשאיר לפעם הבאה נגיד, למה זה לא בסדר, אבל זה לא התקבל, זה כן הפך לדין, אוקיי? אבל זה לא יתקבל לא על ידי הכנסת, היא אף פעם לא חוקקה את זה, וזה לא יתקבל על ידי רבים בציבור, וזה גרם... עד הרפורמה, כי הרפורמה הייתה במובן מסוים, היא קיבלה את האלמנט הזה בצורה ממותנת, אבל קיבלה את האלמנט הזה של האפשרות של בג"ץ. וגם על הרפורמה נדבר, מה שאנשים מהצד השני לא מבינים, שהרפורמה היא בעצם הייתה, היא בעצם סוג של, נקרא לזה, רסטורציה, אוקיי? עכשיו, רסטורציה, זה מונח היסטורי, זה רסטורציה דמוקרטית, הם לא עשו רפורמה, הם באו לעשות רסטורציה, הם באו להחזיר, עכשיו, הם לא, רסטורציה אומרת שהיא באה להחזיר את המצב למה שהיה קודם, אבל היא לא באמת מחזירה את המצב למה שהיה קודם, אלא היא ממזגת בין הקודם, בין העבר לבין ההווה, ויוצרת משהו חדש,
אמר ז'וזף דה מסטר על הרסטורציה המקורית, אי אפשר לגלגל לאחור את המהפכה הצרפתית יותר משאפשר להעלים את אגם ז'נבה בבקבוקים. זהו, אז יריב, מה שהם לא מבינים, ששר המשפטים יריב לוין, אני לא אומר את זה, אני אומר משהו אחר. הם באו לעשות רפורמה, סליחה, רסטורציה, הם אמרו, אוקיי, אנחנו נעשה... ניקח את המונח הזה, זה מעולה. כן, רסטורציה, אנחנו ניקח ונעשה כמה מיני תיקונים, שיגבילו חלק מהסמכויות שבית המשפט יצר לעצמו במשך יותר מארבעה עשורים. כשמדברים, נגיד, על הגבלת עילת הסבירות, זה לא מ-1995, זה להגביל מה שבית המשפט יצר ב-1980. דפי זהב. אהרון ברק, בפסק דין דפי זהב, שזה התחיל עוד קצת קודם אפילו. ויש עוד הרבה... אתה יודע, ניסים, אני אגיד לך, כי אנחנו באמת צריכים לסיים, אבל אני אגיד לך, כאילו יש המון דיונים על מה בעצם זה תורת ברק, כי זה דבר חמקמק כזה, כי הוא עושה ככה, והוא עושה ככה, והוא עושה ככה. אני אומר, זה הכל חרטאות. יש רק עיקרון אחד שאפשר לקרוא לו תורת ברק, והוא אני אחליט. זה הכל. כל השאר זה להטוטים. נכון, אבל בגלל שהוא לא יודע שחייו של בן אדם אינם נצח וכשופט הוא צריך לפרוש, הוא השופטים, עדיין מחליט. כן, אבל השופטים, גם אחרי זה, השופטים, זה, אתה, יש כאלה שנוהגים להליב אותם ולקרוא להם מועצת שומרי החוקה, כמו שיש באיראן. זה הרבה יותר גרוע, מדובר לסוג של מועצה של מלכים פילוסופיים, שהם לא נבחרים, שהם יחליטו את כל, הם מצויים על כל המרכיבים המקובלים של המונח דמוקרטיה, אוקיי? או דמוקרטיה ליברלית, מעל כל העקרונות, הם מצויים עליהם, אוקיי? והם יקבעו הכל. עכשיו, נסיים בזה, שיריב לוין רצה לעשות תיקון, רסטורציה, עם הגבלה של חלק, ובסופו של דבר, אפשר להקדים את המוחה ולהגיד, יריב לוין טעה. אני לא מדבר על הטעות שלו בדרך שזה בוצע, אני מדבר על הטעות שלו בדרך, במטרה. אין ולא יכולה להיות רסטורציה, מה שצריך זה רפורמה, זאת אומרת שצריך ליצור הגבלות הרבה יותר דרסטיות על בית המשפט ממה שלוין הציע, למשל, אני אתן דוגמה אחת, לאסור באופן מוחלט על כל פסילה של חוק על ידי בית המשפט, לא משנה, כולל ביטול של ברגמן, גם כנגד שריון, איסור מוחלט, איסור שקבוע בחוק יסוד, וכי למה? כרגע, כי החוקים לא באים, צריך להסתכל על המטרה הקולט, המטרה הקולט, שזה, צריכה לזהות מה הבעיה הקולט, והבעיה הקולט בשורה אחת, זה שבית המשפט העליון, זה מצער לה אותי מאוד להגיד את זה, בית המשפט העליון ומערכת המשפטית כולה הפכו לאיום, לסכנה ברורה ומיידית לדמוקרטיה הישראלית. הם התחילו כחטוטרת על גבה של הדמוקרטיה הישראלית, אבל החטוטרת החליטה להשתלט על הגוף כולו, על הגוף כולו, ובחטוטרת צריך לטפל בחטוטרת, לא ב... השלכות של מה שהיא עשתה, לא בהשתלטות שלה על הפה, לא בהשתלטות שלה על המוח, לא בהשתלטות שלה על הידיים, צריך לטפל בחטוטרת, אוקיי? ובית המשפט העליון הפך לאיום ולסכנה לבית המשפט העליון, אני מדבר על דרכים לגליל, שיהיה ברור, כדי שלא יעבטו את המשפט. אתה לא מתכוון לעלות ב-D9. לא D9, אלא בצורה לגליסטית, לגלית, חוקים על ידי הסכמה של העם, לא צריך הסכמה רחבה, זה גם שקר שניכנס אליו זה, כי כל מה שאני אומר שצריך לעשות, אני אומר שזה שבא אחרי זה יכול לשנות, אוקיי? ייבחר יאיר לפיד ובני גנץ ויקבלו 61, שיחוקקו את החוקים שלהם, ואני אגיד, אני אתנגד לכל חוק אולי שהם יגידו, אבל אני, החוקים שלהם... אבל זה יהיה חוקי ולא תקרא לזה הפיכה. ניסים סופר. אני מאוד מודה לך על חלק א' מתוך שישה. חלק א', כן. שבו עסקנו במקורות הרעיון שיש לבית המשפט סמכות לפסול חוקים, וראינו שאין לו, אין לזה שום מקור בחקיקה. אני מודה לך מאוד על השיחה מאירת העיניים הזאת, ובו נקבע לנו להמשיך בה להבא. ובזאת אני מאחל לך לילה טוב. לילה טוב.